אני אלי, בן 39, שלוש בנות מקסימות. אשתי גם אישה טובה. מנסים להשתדל לתת להם כל מה שביכולות שלנו. מה יש לכם שיעורים? אני מתמטיקה. את אוהבת מתמטיקה? כן. חיים עם הקשיים שלנו. עובד 12 שעות, משכורת לא כל כך מספיקה. כל פעם חסר פה לחשמל, פה למים, ולא היה אוכל בבית, לא היה כל מיני דברים שצריך לעשות. צריך לנסוע לבית חולים עם הילדים, תרופות של האישה. לא היה לי מאיפה לקחת כסף, אז זה הדבר הכי קל לעשות, זה הדבר הכי טעות לעשות. מה זה? ההלוואות האלה. אתה כל מרק לוקח, והחוף שלך גודל, זה מגיע למצב שאתה את כל המשכורות שלך עובר לשם, עכשיו יש לי תוצאה לפועל על הראש. חובות שם די גדולים, כל פעם בפחד, שאתה אין אוכל בבית, אין לי כסף לשלם להם. קצת אוכל שהיה בבית, רק אני ואשתי לא היינו אוכלים, היינו נותנים רק לילדים לאכול. רק שהילדים יאכלו. ואם היה נשאר מהילדים, אז אנחנו היינו אוכלים קצת. חבר שלי מהעבודה, אשתה עובדת בפתחון לב, הוא אמר לי, אלי, תשמע, ככה וככה אתה מעוניין? כאילו אמרתי, מה, אני עכשיו אתחיל להסתמך על אנשים, מה, אני איזה מסכן. אני בחיים שלי לא הייתי צריך עזרה מהאנשים. בחיים שלי כל פעם עבדתי והיה לי ולא היה חסר לי. אבל עשיתי טעות והגעתי למצב שאין מה לעשות, אין ברירה. עדיף את העזרה הזאת, מאשר שלא יהיה כלום בבית. וככה זה התחיל. עזרה של פתחון לב. אמרו לי, אל תתבייש, אם כל מה שאתה צריך, אנחנו נעזור. ייעוץ משפטי, בגדים, נעליים, אוכל, גם כל מיני דברים לבית, הם אמרו לי, אבל אני העדפתי בינתיים רק את האוכל, כן? משתדל להסתדר איכשהו. לא נעים לך לבקש יותר מדי. מבחינתי זה מספיק שעוזרים עם האוכל, שלא יחסר באוכל בבית לילדים, זה הדבר הכי חשוב. באים עם שתי קרטונים של מוצרים בסיסיים, עם בשר, ירקות, פירות, דברי חלב. וזה עזרה, זה בשבילי הרבה. כשהייתי למטה, הייתי, חשבתי שאין אנשים שעוזרים, אבל פתאום נפתח דלתות, ועוד אנשים יזכו שפתחון לב גם יעזרו להם, ויעריכו את העזרה שלהם. אני מעריך אותם. אין הרבה אנשים שיש להם טוב לב. והם, יש להם טוב לב, בגלל זה כנראה הם נקראים פתחון לב, כי יש להם לב גדול.